שלום לכולם, כאן פלטון, וחזרתי לחלק השני של מיינקראפט הישרדות. יצרנו עולם חדש. כן, כי שתינו נהרגנו ולא מצאנו את המנהרה. וגם זה היה עולם כזה לא טוב. כן, פשוט תחצוב שתי עצים ואז תכין דברים. יש פה עצים. נראה לי זה ענק. סקלטון זה ראשים של עצמות. אני יודע. סקלטון זה בכלל איש עצמות. זה שלי. כן. לידיעתכם, אני אמור להיות לי באנגלית. זה הדבר הכי גרוע באנגלית שאתם יכולים לחשוב עליו. למה יש לי 3 עצים? אמור להיות לי 3. למה יש לי 2 עצים? אמור להיות לי 3. תחצוב 2 עצים. 2. לא 2 עצים שלמים, לא 2 חתיכות של עץ. 2 בלוקים של עץ. יש פה עץ על הרצפה, קח אותו. שלך כנראה. כן. הנה, על המים. אז הוא נפל למים. חוצפן. עכשיו תחצוב עוד עץ. וואו, בוא נחצוב אבנים. איך? יש לך מקוש? תכין רק מקוש. אוקיי. תכין לא, שמתי שולחן עבודה, עכשיו רק תכין. איפה? הנה. לידך. תכין ממנו קודם קרשים. כן. קרשים. כן. עכשיו להכין מקלות. תיבות. לא תיבות. אני יודע. פעם אחת. לא, מה אתה עושה? אתה מבזבז את כל הקרשים. לא, נשאר לי עוד 18. טוב, עכשיו יש לי 12. עכשיו תיכנס לשולחן עבודה שלי. תיכנס לשולחן עבודה שלי. שנייה, אני מכין חרב וגרזן. לא צריך. הכנתי מקוש וחרב. טוב, עכשיו אני פשוט... היי, זוז. מה אמרת? עכשיו תחצוב אבנים. נו, מה? הזזת אותי. פחם. מה, מצאת פחם? כן. טוב, תחצוב אתה את הפחם בינתיים. גם ככה אנחנו מתחלקים. אנחנו לא אויבים. אנחנו נהיה ביחד. בכל סכנה, אם מישהו מת, לוקחים לו את הדברים ובחיים לא מחזירים לו עד שהוא בוכה לאמא, נכון? מה? שטוב? למה? לא יודע, משעמם לי פשוט לחצוב את כל כך. טוב, כבר חצבתי יותר מדי אבנים. 12. לא, ברצינות כאילו, אני חוצב 64. אבנים. למה? לא יודע. אתה צריך יותר תחצוב לפחות 30, נו, אל תהיה כזה. לפחות 20. 30. 20. 20 ואז עוד 10. לא. 10 ואז עוד 20. איפה הקרפטינג טייבל? טוב, חצבתי אצלי. שים. חצבתי מספיק אבנים, אבן אחת. אני שומע מיליון סקלטונים, נראה לי שיש את המקום הזה עם הסקלטונים. שנייה, אל תזוז. למה? כן, יש פה. אני זז. לא, יגל, תשים את הקרפטינג טייבל. שמתי. יופי. כי אני רוצה להכין לי מקוש מאבן. איך קוראים לדבר הזה שנוצרים שם סקלטונים? מאיפה לי? סקלטונים זה הכי נדיר למצוא שם, אז בטח נקבל דברים טובים. אבל דבר ראשון צריך לשמור את הדבר הזה. אחרת מיהרגות. הכנתי... למה הכנתי חרב מעץ? באמת. אז להכין... אתה צריך לאסוף 3 כבשים, ושיהיה עליך לפחות יותר מ3 קרשים בשביל שתכין מיטה. הקרפטינג טייבל עליי, אוקיי? בסדר. וככה הכנתי אותך. סתם. מה? רק את הכבשים? כמה כבשים יש לך? 1.
כמה בלוקים של כבש יש לך? אחד. פשוט אמרת צמר, זה אחד. כן, אני יודע. תרנגול. הוא יש שלי. לא, תן לי. יש פה 2. תן לי 1. מה אתה בורח? מה? תעצור במקום, פושע. בואי, יש פה סוסים. מה, איפה? מלא סוסים. יש פה איזה 5 סוסים. יש פה 6 סוסים. נו, בגלל זה הורגים אותם. לא, רק יפים נשאר פה. מה, תן גם לי אוכל. לא מקבלים מהם אוכל, רק בטח אור. בסדר, מגנים. היי, רגע, אני לא התכוונתי לזה. רק אמרים. נו, אין לי אור אחד אפילו, תן לי. נו, סוס, תפסיק לברוח. כמה אור יש לך? עליי 6, עליך רק 1, נכון? כן, אז רוצה לתת לי? טוב, שנייה. תביא את השנייה, את הקרפטינג טייבל. אני אתן לך ממה שנשאר. אני רק כובע. אוי, שיט, לא נשאר לי כלום. נו, מה? הבטחת שתיתן לי. אוקיי, מצטער. תן לי, הקרפטינג טייבל שלי. נו, מה זה משנה? נו. הבטחת לי. מה? עוד מעט תאמר כי לקחת גם ממני. היי, הנה, קח, תהרוג את הסוס הזה, אני הורג את הכבשה השנייה. יופי. למקרה אם לי יש מיטה ולך אין מיטה, פשוט צא מהעולם, אני אעלה לישון ואז תיכנס. עם אור יום כזה. אנחנו עדיין מה, בסרטון, הסוס כן? הזה לא נותן... כן. יש כאלה קמצנים, כן, לידיעתך. אני יודע. איפה המערה בכלל? בוא אחריי. שנייה, אני גוזרת. אומרים חוצב. כן, אני יודע. בוא ניכנס למערות הקרובות שפה. שנייה. תעבור שנייה. תעבור שנייה כולה בתוצאת ברביקיו. אני לא מרגיש כל כך טוב לידיעתך. תפסיק להגיד לי לידיעתך. תן לי את הקרפטינג טייבל. איפה אתה בכלל? כך. איפה אתה? הורג כלב בשביל שהוא יהרוג אותי ואז אני אהרוג אותו. אבל איפה אתה? איפה אתה? שנייה, אני באה לראות את הפרה הזאת. אבל לא. אז ותן לי את האור. טוב. אני חוצב את זה. למה אבל נאבדת ממני? אני יודע איפה אתה בוודאות. אתה יודע שכדי סוכר אנחנו צריכים, אם זה מכינים... מה אנחנו צריכים? כדי סוכר, אם זה מכינים... נפלתי לתוך מערה. איפה אתה? אל תדע, קמתי. מצאתי פה סוס ותרנגול. היי, מצאתי את הקבצה השלישית שלי. יש? קבל את זה, סוסילה. קוני. אוקיי. נו, מת! תעצור רגע את הסרטון. אוקיי, אני עוצר רגע את הסרטון.